וביקשנו מהם לקבל החלטה פיננסית. חצי מהם שמנו בעולם ורוד ונחמד, הם היו צריכים לקבל החלטה שקשורה בחופשה מפענקת בחו"ל, או בלקנות איזה ג'יפון נחמד. ולחצי השני, נתנו לקבל בחירה בקרן פנסיה שתממן להם את חיי הזקנה. מה שלא אלה ולא אלה ידעו, זה שמאחורי הסיפור, שאלה קיבלו סיפור ורוד ואלה קיבלו סיפור שחור, מאחורי זה, המספרים היו אותם מספרים בדיוק, הם קיבלו בעצם לקבל את אותה החלטה. והתוצאות, הן זה שמי שנדרש לקבל החלטה נעימה ונחמדה, קיבל החלטה מהר וקיבל החלטה טובה. לא טעה כמעט. אותם אנשים שקיבלו החלטה בעולם הפנסיוני, עם הפחד הזה מהזקנה שאורבת, גמגמו, התבלבלו, היססו וטעו כמעט פי שתיים יותר.